قديش بيجي في رمضان؟ ليلة الثلاثين هي سواء זה היה במבצע שכן, היו כוחות בעיר, ואנחנו היינו במעמדת תצפית עם צלפים שכאילו רואים מעל העיר, והבאנו דיווחים. וזיהינו באיזשהו שלב בן אדם שהוא מציץ מהגג כל הזמן. וכן, זה מאוד, אולי מאוד חשוד. כשצבא בעיר אז כנראה לא עולים על הגג, ויש יריות וזה מאוד חשוד. ומשום מה המח"ט שלנו החליט שטוב, אז אם הוא מגיע, או אם הוא מסתכל אותו, אם הוא ממשיך להיות שם, אז תראו פה כדור. וזה, הצלפים שהיו איתי שם בזה, חיכו עד שזיהו אותו עוד פעם באמצעי ריאת לילה וירו עליו. הוראות פתיחה באש נותנים בכל פקודה. כל פקודת מבצע מכילה סעיף הוראות פתיחה באש. וגם לפני כל משימה ספציפית, פטרולים, מעצרים, שמירות, מחסומים, כל דבר, יש הוראות פתיחה באש שרלוונטיות לפעילות הזאת. זה נראה מאוד פשוט, כי אתה בכלל לא גם חושב על מה אתה מתישהו הולך לעשות, כמה זה יכול להיות מורכב. אחרי חצי שנה נראה לי כל מה שדעתי זה נוהל מצע חשוד. כי אני גם לא צריך להשתמש במשהו אחר, זה כל מה שאני עושה זה שומר, ואם מישהו מגיע זה מה שאני צריך לעשות. אני לא חושב על סקירות ולא על מצע ולא על שיש לי אלפי אנשים חפים מפשע מסביבי. כל דבר מתחיל עם נוהל מעצר חשוד. כל אחד חשוד שמתקרב אליך, צועק לו. וואקף, אנא בטוחק, עצור, הזדהה. משקשק פעמיים, יורה ב-60 מעלות בין כוונות. צועקים, דריכה, ירייה באוויר, ורק בסוף זה נגמר בירייה לרגליים. ובעצם פה, איך שאני מכיר, מסתיים נוהל מעצר חשוד. מכאן ואילך מתחיל נוהל פתיחה באש, שנקרא נוהל פתיחה באש. אם הבחור מתקרב אליך, ירי למרכז מסה. זה נוהל מעצר מלא שנגמר עד ירי למעשה למרכז מסה על מנת לעצור. למה על מנת לעצור? למה לא פגשתי קצין שמוכן להגיד שירי למרכז מסה זה על מנת להרוג. באופן כללי, הוראות הפתיחה באש הם דבר, כמו שאמרתי לך, די נזיל. זה דבר גמיש, דבר שמתגבש תוך כדי עבודה. כשאני שומר, יש לי כללים ברורים. כללים ברורים כמובן למצב בסופו של דבר מאוד מסוים, שזה הבעיה בגדול בהוראות פתיחה באש, אי אפשר לחסות את כל המצבים שיהיו לך. סומכים כביכול, ככה אני תפסתי את זה רוב הזמן, בגלל כל הצורה של ההחלפה בין הנהלים, שסומכים על שיקול שלך, שהתבסס על הנוהל המלא, עם קיצור לפי המצב, לפי קיצוניות המצב. בעצם מפקדים בשטח מגבשים, או אפילו לפעמים חיילים בשטח, מגבשים את ההוראות תוך כדי עבודה. לגבי מעצרים, מה שאני מכיר, הוראות פתיחה באש הם, ברגע שאתה סוגר על הבית, ברגע שיש סגור על הבית, כל מי שמנסה לברוח מהבית, אז יש איזשהו נוהל שזה נקרא נוהל מעצר חשוד מזורז. זאת אומרת, כשאתה שואל את המפקדים איך אני עושה דבר כזה מהר, הוא אומר לך, וואקף בום בום.
אתה לוחץ על ההדק וצועק כבר במקביל. זה כל מי שבורח מתוך הבית. בחברון הפלסטינים היו מבצעים ירי משכונת אבו סנינה שהיא מעל היישוב היהודי, או משכונת חארת א-שייח, ומה שהצבא עשה בתגובה הוא תפס עמדות שולטות והעמיד מקלעים, והתפקיד שלנו המקלענים שם היה להגיב, לרסס על האיתורים. מקלעים זה לא נשק מדויק. אתה מבצע צרור ראשון, רואה איפה הוא פגע, ולפי זה מסיט את הקנה בשביל לתקן. ועשרות מאות רימונים, בפעם אחת אתה יורה 100 רימונים. קרה אצלנו שירו את המקלע ופגעו בגג של בית חולים, עם רימון על הגג. כל ההוראות האלה נובעים ממקום מאוד מאוד פשוט, שלא ייתכן שהפלסטינים יבצעו ירי, ואנחנו הצבא נשתוק. אחר כך נוצר מצב של, אם הפלסטינים יורים כל יום ב-6 בערב כשנהיה חשוך, אז אנחנו ניתן ירי הרתעה. אם ב-6 הם יורים, אז ב-5:30 המטווחים של המקלעים האלה יתחילו. ואחרי שגם זה לא עזר, אז היו עושים מסעות נקם, ועולים לאבו סנינה או לחארת א-שייח, יורים מטווח 0 על האיתורים, וכשגם זה לא עזר, אז התחיל גם כן ירי על רכוש בשביל להרתיע. עוברים ברחוב ויורים מטולים לתוך חנויות סתם סגורות, יורים על שמשות של מכוניות, יורים על מכוניות, בשביל להשאיר את חותמנו בשטח, בשביל להרתיע אותם. מי שזורק אבנים, אז שוב פעם, לפעמים ההוראות היו כן לראות חי, ולפעמים ההוראות היו לא לראות חי, ואף פעם לא היה לנו אמצעים חוץ מאמצעים קטלניים. גם אם היינו נקלעים לסיטואציה, וזה קרה לנו המון פעמים, של זריקות אבנים, של הפרות סדר, זה לא שהייתה לנו דרך אחרת להתמודד חוץ מלראות כדורים חיים. עשינו שוב מבצע מעצרים שהתגלגל כבר לתוך הבוקר באיזשהו שלב, והייתה איזושהי חבורה של, לא זוכר כמה ילדים, חבר'ה נערים כאלה, בני 10 עד 16 נגיד, זרקו אבנים שלא ממש הגיעו. בפקודה, בתדריך שניתן למבצע הזה, אמרו שכל הפרת סדר אנחנו לא מטפלים, מג"ב מטפלים. היו 2 ג'יפים של מג"ב שהיו אמורים להתמודד עם כל הפרות הסדר בעיר. אין סיכוי שהם יצליחו להתמודד עם דבר כזה. ובאמת הגענו למצב שהמג"בניקים התעסקו עם דברים אחרים ולא הייתה ברירה. התחלה ירו באוויר, קיבלו פקודה לירות באוויר, זה לא עזר, הילדים חזרו כל פעם, המשיכו לזרוק אבנים. הגיעה הפקודה שמעכשיו לירות לכיוון הרגליים. 2 חבר'ה מהצוות שלי עשו כמו שאמרו להם, התחילו לירות חי. אחד החבר'ה שם ניסה לפגוע ברגל של אחד הילדים, ומה לעשות, בדיוק הילד התכופף, חטף את הכדור במקום ברגל, חטף אותו בבטן, וגם אחרי זה שמענו דיווח שהוא נהרג. ההוראות פתיחה באש, בגדול, יש להם מטרה טובה. לא רצו באמת שיקרה מצב שבו יראו בבן אדם. זה כדי לא לראות גם החברים שלך לצורך העניין. וברגע שאתה מפחד, ברגע שאתה רוצה לראות, אז ברגע הזה חייבים להיות לך את ההוראות פתיחה באש שמגבילים אותך. שאומרים לך עכשיו אתה לא יורה. כל התהליך הזה התקצר. הפרוצדורה הזאת הפכה להיות מנוהל מעצר חשוד מלא לנוהל מעצר חשוד יותר ויותר מקוצר. יש מצבים שבהם מטרת הנוהל פתיחה באש היא רק כדי לאפשר לך לבצע ירי בלי שאחרי זה יבואו ויבקרו את העניין. במצבים האלה לא תמיד, זה לא שיש איזו סכנה מאוד ברורה, זה לא שעומד מולך מישהו עם נשק או שאני לוחץ על ההדק או שהוא לוחץ על ההדק. הנוהל לא מספק, הוא לא ברור, והוא נותן רושם של כסת"ח מעשי לצבא וגם כסת"ח רגשי לחייל, כדי שהוא לא ירגיש יריתי סתם בבן אדם. ההוראות פתיחה באש שהיו לי זה ההוראות פתיחה באש ששמתי לעצמי. כי מה שזה אומר בסוף, שלפי התחושה שלך אתה תחליט. למעשה בשורה התחתונה, הפקודה לא ברורה, היא מבולבלת, וכשהפקודה מבולבלת, אנשים מתים.